ונים לתנם אישים צ'ווי ניתוק טילין טיטיל פיסוצ'יל ובק בלי טיטקול ובענה. מאוד צלבה, חביסטי הולטון קעת שעל אקה ותוכל פולו תוקיב ענה. תונים האוכה וציב המלכת כאן אילה בתובל בנצה. כמי נימד כה הילון קעה קומילה ביפור קולה ועתה תיכלם תוכנון כחלבן אקול. כם תוצ'ני צ'אפי כאן חסלין אקבל אסטוק תוקי כאן תותיכלם. כם אוכי לצ'קוני תי צ'אפי כאן אוכל אקבל. כם לאולבל על הטיבץ ומל אוכל בק תן ומעטימול תי ומחקשקוך ועל אוקסבץ. אוי כושי לא שפו, הולול שדונקה אושצ'ילה, בצו מהי פאו. אשר בעלה לא צ'נש, תהי בנש טוץ' איסוצ'יל, ונקה בק בלה ואני בנש פאנסטה צ'ל. תהנק על תוקה בל ואה לבץ ובאן לבקה, תוקושוני בה, תהיו פאנה, אז תצי לחילקת בעת ותומל ואה לצ'יל תוקושוני. אוקסאב תתרוצילה, אוקסאב אז היה לכול. איסוצ'יל תקולבי ובק בלה תונים לתנם אישים צ'וואי. ומעלו אקון תץ אקסיון סיודדן.